משקל, הרעיון הוא ביחסים. אם החנה, המרשק העיקרי, עולה במעל 60% לעומת המנוע, זה כבר מוגדר כרעה. בדרך כלל מנוע שוקל 20 קילו ורשק 5. כאן היחסים הפוכים, זה רעם יחסית בסיסי של חיזבאללה, רשק של 25 קילו עד 30, שמבוסס על מנוע של 107. סוף הרקטה המקורית, זה החלק הזה. זה מחובר פה, עד לשם, בלי המקטע הזה. מה שקרה כאן זה חתכו, הלבישו את הדוד הזה, וזה הרשק המקורי. 5 קילוגרם על המנוע הזה. שמו לו פה את הדבר הזה, וזה בעצם מנוע, הקטע שהיא נקראת אובר קליבר. הקליבר שלה יותר גדול פה, לעומת המנוע שלה. יעילות? טווחים מאוד קצרים, קילומטרים בודדים, אבל הדבר הזה פוגע במוצבים סמוכי גדר, ומפרק אותם. דבר כזה שמתפוצץ 30 קילו בתוך בית, מפיל את הבית. חודר גם ממד? גאה ישירה, כן.